שלישי, יום פתוח בכלל שלוחות המכללה למינהל בארץ. מציעים את כל מגוון הקורסים שיש במכללה למינהל. אנשים באים, נרשמים, מקבלים ייעוץ, מקבלים הנחות, מקבלים הנחה למי שנרשם היום, מקבלים מתנה לכל אחד שנרשם היום. זה יום שאתה יכול באמת לראות את מגוון הקורסים של המכללה למינהל, להתרשם, לקבל ייעוץ ולהחליט למה להירשם. זה הגוף הגדול ביותר בארץ ללימודי תעודה וללימודי השכלה במגוון גדול של קורסים. המרצים המעולים ביותר, המיומנים ביותר. הרבה מהאלה שהגיעו היום הם התלמידים שלמדו איזשהו קורס והם באים ללמוד עוד קורס, או למדו איזשהו קורס והם מביאים את המשפחה ללמוד קורס.